יש גמרא, אולי אתם מכירים את הגמרא? כתוב משנכנס אדר מרבים בשמחה. גמרא, מסכת תענית דף כ"ט. כמובן השאלה, איך עושים את זה? מה קורה? איך מרבים בשמחה? אומר רש"י שם, ימי ניסים היו לישראל פורים ופסח. מעניין לדייק ברש"י, הוא לא אומר בגלל שזה היה ימי גאולה, ימי ישועה, ימי פדות, אלא ימי ניסים. למה? כי נכון שנגאלנו, נכון שניצלנו בפורים, אבל קשה להיות מרבים בשמחה, מחמת נס שקרה לפני כמה אלפי שנים, מחמת גאולה כזו. אבל רש"י אומר, זה לא בגלל הגאולה, אלא בגלל הנס, שזה סיפור אחר לגמרי. למה? כי אם נעשה נס אז, זה מראה איך הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם שלו. וזה אומר שגם לנו, אנחנו חיים בניסים, ולכן אנחנו מרבים בשמחה, כי אנחנו יודעים שהנס של פורים משקף על החיים שלנו ועל העולם שלנו היום. זה מה שבא פורים ללמד. כך אנחנו אומרים בפיוט של שושנת יעקב, תשועתם היית לנצח, ותקוותם בכל דור ודור. להודיע שכל קובך לא יבוש ולא יקמו לנצח כל החוסים בך. זה מה שבא פורים ללמד. נותן לנו את הביטחון שהקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו. והביטחון הזה מה שמביא שמחה. כי בו ישמח ליבנו, כי בשם קודשו בטחנו. ואני בחסדך בטחתי, יגל ליבי בישועתך. ולכן מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, כי ימי ניסים היו לישראל. והביטחון הזה שפורים מלמד אותנו, הוא זה שעוזר לנו להרבות את השמחה שלנו בחיים. חודש שמח.